חזרתם אלינו, כמו שהבטחתי, דקה של שיר, ואנחנו ממשיכים ברצף שאלות עם אור סגאוקר, אותו אתם כבר מכירים אם אתם עוקבים אחריי. אז ענינו מקודם על מערכת יחסים עם כסף ואיך משפרים אותה, תוך כדי גלשנו לאיך בכלל לשנות ולזהות ולשנות אמונות מגבילות בכל מה שקשור לכסף. בוא נעבור לשאלה הבאה שלך, לאן אנחנו ממשיכים? רגע, עכשיו. כיוון עכשיו של השאלה השנייה היא לגבי חיזוקים מנטליים. לאושר, לכסף, כל דרך אפשרית שתחזק אותנו בפן המנטלי. אז בוא נדבר על כמה כלים בודדים, כי באמת אפשר לדבר על מלא, אבל בוא נעשה את זה מה שנקרא קצר וקולע. אז בוא נתחיל קודם כל בכלי שהוא מאוד בסיסי בעיניי, זה מנטרות. מנטרות זה בעצם משפטים שאנחנו חוזרים עליהם שוב ושוב ושוב, והופכים אותם לאמונות. כי צריך להבין, כל אמונה שיש לנו התחילה כמחשבה. אנחנו פשוט חזרנו על המחשבה הזו מיליון פעם, ואז היא הפכה להיות אמונה. כי אמונה זה מחשבה שאנחנו חוזרים עליה הרבה מאוד פעמים, עד כדי כך שאנחנו בוטחים בה בלי להטיל ספק. אם אני אחזור למה שאמרתי קודם, אם ההורים שלך אמרו לך תמיד שהשירים הם רמאים, והם אמרו לך את זה מיליון פעם, ושמעת את זה בטלוויזיה, וקראת עיתונים ושמעת על השירים שעשו מעשים נחלות כאלה וכאלה, כי בטח לא שמעת על אלה שעשו מעשים טובים, אז בסוף אתה אומר, בוא נה, אם כולם אומרים שהשירים הם רמאים, זה חייב להיות נכון. לא כנראה, אלא זה חייב להיות נכון. ואז אתה כבר לא מטיל ספק, ושם גיים אובר. עד שאתה לא מזהה את האמונה, ועד שאתה לא בעצם מתחיל להרער אותה, ובצורה מודעת משנה אותה, אתה בסוף תיתקע עם האמונה הזו, והתוצאות שלך יראו בהתאם. כי אי אפשר להיות עשיר עם אמונות של אנשים עניים. זה השורה התחתונה. אז אם אני מדבר על חיזוקים, קודם כל מנטרות, יש לי שתי מנטרות שאני אומר ממש באופן קבוע, בכל פעם שאני נותן כסף ובכל פעם שאני מקבל כסף. אוקיי. ככה שאני לא אומר אותן באופן קבוע כל בוקר או דברים כאלה, אני רק אומר את זה בכל פעם שהפעולה קורית, או הנתינה או הקבלה, זה כמו הרגל. Okay. הטריגר הוא הנתינה או הקבלה, הפעולה שאני עושה זה המנטרה, והגמול זה התחושה שמתלווה למנטרה הזו, שזה תחושה של שפע, או תחושה של שמחה, בהתאם למנטרה. מה המנטרות? אם, או בכל פעם, שאני מקבל כסף, אז מה שאני אומר זה שאני מגנט לכסף, תודה, תודה, תודה. פשוט. אוקיי. זה הכל. אני מגנט לכסף, תודה, תודה, תודה. אני בעצם אומר שאני מגנט, כי אני רוצה למשוך עוד ועוד ועוד כסף, ועצם הפעולה שאני מקבל כסף מצדיקה את זה. כי הרי מה מגנט עושה? מושך כסף, ועכשיו בדיוק משכתי כסף. אז אני מחזק את זה, המוח לא יכול להתווכח עם זה, אני מגנט לכסף, ואני מוכיר תודה. כי ברגע שאתה מוכיר תודה על משהו, אתה מחזק אותו. פחד לא יכול להיות עם הכרת תודה במקביל. הכרת תודה זה רגע שמנטרל פחד בקלות. תנסו להכיר תודה על משהו ולהרגיש מפוחדים באותה שנייה. לא יקרה. הכרת תודה מנטרלת פחד. זה אחד הרגשות החזקים. ולכן, ברגע שאני מכיר תודה ואני אומר תודה, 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 מה שאני מנסה לעשות זה להרגיש את התחושה הזו באמת של הכרת התודה. וזהו. כשאני נותן כסף, אני רוצה להרגיש שיש לי מספיק. אני לא רוצה לתת ממקום של מחסור. אני רוצה לתת ממקום של שפע. אז בכל פעם שאני נותן כסף, אני אומר, יש לי שפע של כסף, אני נותן בשמחה. יש לי שפע של כסף, כדי להצדיק את השפע שבאמת יש לי, ולא לתת בבאסה, אלא לתת בשמחה. אז אני אומר, אני נותן בשמחה, ואני באמת, לפעמים אני מוצא את עצמי עם טיפה ספק של לא לתת בשמחה, אז אני ממש אפילו מברך את הבן אדם שיקח את הכסף הזה, ושהכסף הזה יגדל ויצמח לו, ושיהיה לו פי 10 מהכסף הזה, ושיחזור אליו הרבה יותר ממה שנתתי לו. אוקיי, ואם יש אנשים שיעשו את זה, אני בטוח שיש אנשים שיעשו את זה ולא ירגישו שלמים עם עצמם או עם מה שהם אומרים, איך בכל זאת אפשר לעזור להם? כמו כל דבר, בהתחלה כל דבר שאתה עושה, אתה מרגיש איתו לא 100%. ולכן צריך להבין שבהתחלה זה בסדר, בדיוק, זה בסדר לא להרגיש עם זה 100% בהתחלה. אבל ככל שאתה תתרגל יותר, ככל שתעשה את זה יותר, כמו מנטרה, היא תתחיל להשפיע עליך. כי למילים יש השפעה דו-כיוונית. נכון. מה שאתה אומר, חוזר אליך. אז אם אני מתחיל להגיד, יש לי שפע של כסף, אני נותן בשמחה, אני פתאום מתחיל להרגיש את הרגש הזה של השמחה כשאני נותן. גם אם זה נראה לי מעושה. זה בסוף יעבוד. אבל אתה חייב לעשות את זה באמת מתוך כוונה. אז בהתחלה, גם אם יהיה לך קשה, תתאמץ כדי לברך את הבן אדם, ובאמת להרגיש את השמחה הזאת. תתאמץ. ויש כמו כל דבר. ויש עוד מנטרות שלא קשורות לזה שאני נותן או מקבל כסף? אתה יכול להגיד כל מיני מנטרות של מדי יום יש לי יותר ויותר כסף, או כל מיני דברים כאלה, ובכוונה לא אומר אני, מנטרות של אני עשיר או דברים כאלה, כי אחת הבעיות עם מנטרות זה שאנשים אומרים דברים שהם לא נכונים. נכון. ואז המוח מן הסתם איך שאתה אומר את זה, אומר לך על מי אתה עובד, אתה לא באמת כזה, ולכן צריך להבין למה מנטרות לא עובדות להרבה מאוד אנשים. הם פשוט אומרים דברים
שהם לא נכונים. אתם לא יכולים להגיד את זה, אבל אתם כן יכולים להגיד, מדי יום אני חוסך יותר ויותר כסף, בהנחה שזה נכון. אבל לא אמרתי כמה. אבל אם אתה כל יום יודע שאתה עובד וחלק ממה שאתה מרוויח, גם אם אתה מקבל פעם בחודש, זה לא משנה, בסוף אתה יכול לחלק את זה פר יום, ולדעתו, כי הנה היום הרווחתי X, אני לוקח מה-X הזה, וחוסך, גם אם לא ביום, אלא בסוף החודש, אבל מה-X הזה אני יודע שעכשיו חסכתי X כסף. אז כן, כל יום אני חוסך יותר. אם זה המוח לא יכול להתווכח, אם אני אגיד, מדי יום אני חוסך יותר ויותר כסף. זו אמת. ואז מה שיקרה, הוא שאתה תראה שאתה פשוט תרצה לחסוך יותר, הדחף הזה לחסוך, פתאום הוא ייווצר אצלך דרך המילים. בעצם המוח חייב להבין קודם שזה כל אמת. שזה אמת, קודם כל. והלב חייב להבין להרגיש. שזה... בדיוק. בדיוק. בדיוק, כי זה לא רק מה שאתה אומר. וזה למה מנטרות לא עובדות להרבה נכון. אנשים, כי כשאתה אומר משהו ואתה לא מאמין בו, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. אבל כשאתה אומר משהו ואתה באמת מאמין בו, גם הרגש האמיתי מתעורר. והרגשות זה מה שמחזק את המנטרה, וגם ברמה הפיזיולוגית. יוצר קשרים חזקים יותר בין הנוירונים במוח, וככל שיש קשרים חזקים יותר והם מעובים יותר, ככה בעצם זה עוזר לנו להפוך את זה להרגל, בין אם פיזי, בין אם מנטלי, זה גם מה שעושה לך להתמיד, בטח. ברגע שאתה מאמין שמה שאתה עושה הוא נכון, לגמרי. נכון. עוד הרגל טוב שאני אוהב לעשות זה להסתכל כל בוקר על חשבון הבנק. כל בוקר. דבר ראשון שאני עושה כשאני קם, נכנס לחשבון הבנק. עכשיו, האנשים אומרים לי לפעמים, רגע, ואם אני במינוסים ובכל מיני כאלה, אז לא משנה, תפתח חשבון חיסכון, תשקיע בו גם גרוש וחצי, זה לא משנה, אבל תפתח את הבוקר בידיעה שיש לך הרבה כסף פנוי. חיסכון, השקעות, לא משנה מה. בעצם אתה יוצר לעצמך... הרגל של לראות שזה גדל כל הזמן, כי מה, אחד העקרונות החשובים ביותר זה מה שמתמקדים בו גדל. אם אני אפתח את החשבון בנק שלי וכל בוקר יהיה מינוס, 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 אז המינוס יגדל. אבל אם אני אפתח את החשבון בנק שלי ויראה כל יום איך החסכונות שלי גדלים, איך ההשקעות שלי מניבות יותר הכנסה פסיבית, אז זה יגדל. הבחירה על מה להסתכל היא שלנו. החוק יקרה. מה שאתם מתמקדים בו גדל, לחיוב או לשלילה. אבל הבחירה של מי היא במה להתמקד? שלנו. שלנו. אז יש הרבה אנשים שבוחרים להתמקד כל בוקר בבעיות שיש להם, ובהלוואות שיש להם, ובהתחייבויות שיש להם, ויש אנשים כמוני שבוחרים להתמקד דווקא בדברים שיש להם. עכשיו תגידו לי בהתחלה, רגע, היום אתה חכם, אין לך מינוסים, אין לך הלוואות, אין לך חובות, ברור, בסדר, אבל עשיתי את זה גם בגיל 16 שלא היה לי שקל, שרק פתחתי חשבון והכנסתי גרוש וחצי. זה לא משנה. ההרגלים האלה צריכים להיווצר היום. ההרגלים, אתה צריך להבין, אנשים אומרים, בסדר, היום לעשירים קל יותר לעשות ההרגלים האלה. אבל אתם לא מבינים. ההרגלים האלה זה מה שהפך אותם לעשירים. זה לא שהפכנו לעשירים ואז יישמנו את ההרגלים האלה. בדרך כלל רואים את התוצאה הסופית, בדיוק, לא רואים את הדרך. עשינו את ההרגלים האלה לפני שהיינו עשירים, וזה בין היתר, כמובן לא רק, כי יש גם פעולות פיזיות שצריך לעשות. נגע. אבל זה בין היתר מה שעזר לנו להיות אנשים עשירים. ולכן אתה צריך להיות עם הרגלים של בן אדם עשיר גם כשאתה עני. כי אם אתה לא תעשה את זה, אתה תישאר עני. אבל אם יהיה לך הרגלים של בן אדם עשיר, גם כשאתה עני, עני זה מצב זמני. נכון. עם הרגלים של בן אדם עשיר, אתה תהפוך בסוף לבן אדם עשיר. כי הרגלים זה מה שמשנה אותנו. מעולה. ויש עוד איזשהו חיזוק מנטלי, כלי מנטלי שיכול לעזור לנו? קודם כל להיות בסביבה, החיזוק הכי טוב בעיניי זה להיות בסביבה של אנשים עשירים. בסביבה לא חייבת להיות סביבה פיזית, כי כן, להרבה אנשים קשה להתקרב לאנשים עשירים. היא יכולה להיות גם דיגיטלית, גם לקרוא ספרים של אנשים עשירים, להקשיב לפודקאסטים, סרטונים וכדומה. מה זה גם זה יכול להיות. אתה הופך להיות האדם שאתה מסתובב בקרבתו יותר ויותר, פיזית או דיגיטלית. ולכן, ככל שאתה תספוג יותר מהאנשים האלה, אתה תתחיל לראות במודע ושלא במודע, שאתה מתנהג כמוהם. יש השפעה גם לספרים, כאילו? כמו לדבר איתך ולקרוא ספר שלך, זה בעצם... מה קורה למשל? בדיוק, בוודאי. גם אם אתה מכיר אותי ואתה רואה סרטונים שלי, אתה גם תשמע את הקול שלי מקריא לך את הספר. ככל שאתה מכיר אותי טוב יותר, אתה תקרא את הספר בקול שלי, אתה תקרא אותו בטון שלי. אתה תרגיש שאני מדבר איתך, אני מקבל מלא מיילים מאנשים שכותבים לי, תקשיב, אני מרגיש כאילו אתה בשיחה איתי. זה מה שקורה כשאתה מכיר מספיק בן אדם. אני קורא מלא בין היתר ביוגרפיות של עכשיו בדיוק, אני קורא את הביוגרפיה של סטיב ג'ובס שכתב וולטר אייזקסון. אני מאוד אוהב לקרוא ביוגרפיות של אנשים מצליחים. כי אתה לא לומד שום פרקטיקה, אבל אתה לומד את הפרקטיקה שהיא הכי חשובה בעיניי, שזה המנטליות של הבן אדם. אתה פתאום אומר, קודם כל לחיוב, אתה פתאום אומר, בוא'נה, יש בו דברים שגם מאפיינים אותי. אז אם הוא הגיע לרמת הצלחה כזו, אולי גם בי יש את הניצוץ ואת היכולת להגיע לזה. זה אחת הברכות הגדולות ביותר בעיניי של לקרוא ביוגרפיות של אנשים מצליחים. אתה מזהה אותך או חלקים ממך בתוך הביוגרפיה, וזה מפתח בך את האמונה של אולי גם לי יש את זה. והאמונה הזאת היא מספיק טובה בשביל לעזור לך לעשות דברים, גם אם קטנים, אבל שבמשך הזמן הם גדלים,
שבסופו של דבר הופכים אותך באמת לבן אדם כזה גדול. וואו. יש עוד איזשהו חיזוק כלשהו ש... ספיק, בוא נשאר זמן לשאלות אחרות. שישאר לצופים ולמאזינים שלנו טעם לעוד. אז יאללה, עוד דקה של שיר ואנחנו חוזרים מיד לאחר מכן.